שלום וברוכים הבאים לפודקאסט משיחה יוצא אור. אני יניב צוצור רוטרו for you, והפודקאסט הזה נולד מתוך השראה עמוקה מאבא שלי, אבי רוטרו זיכרונו לברכה, שלימד אותי את המשפט הזה. דין דיסקוציה יס אלומינה ברומנית. מאז שהוא הלך, המשפט הזה לא רק ליווה אותי, הוא גם חיבר אותי מחדש לאמא שלי ויצר קרבה שלא הייתה קודם. זה לא היה רק המשפט שלו, זו הייתה הדרך שבה הוא חי, לחבר, להקשיב ולרפא. כאן נצא למסע של שיחות עם אנשים שחיים את החיים במלואם, מתוך תשוקה, חיבור ושליחות. תודה שאתם כאן ומקווה שתקבלו ערך. מתחילים. אז ברוכים הבאים. אהלן. ממש כיף להיות פה, מרגש, אחרי דרך ארוכה. חברים יקרים, ערן שטרן, אהלן. אני אשמח שאתה תספר דווקא על עצמך קצת ועל מה שאתה עושה היום. אני כבר, יש לי דרך ארוכה עם ערן, אני חושב שאני מכיר אותך די טוב, אבל תספר לנו למאזינים שלנו. אז אני ערן, אני בערך בכמעט 20 שנים האחרונות מלווה אנשים בתהליכי שינוי בחיים שלהם, בהרבה מאוד צורות ותהליכים וסדנאות וקורסים וריטריטים ותוכניות שפיתחתי במהלך השנים. כתבתי 2 ספרים רבי מכר, יש לי 3 פודקאסטים. 20 שנים של עשייה, באמת זכיתי ללוות עשרות אלפי אנשים בארץ, בעולם, בתהליך השינוי וטרנספורמציה שהם עשו בחיים. זהו, זה בגדול שאני עושה. אני כאן על תקן, אני חושב, של איזשהו סוכן שינוי, שבא באמת להעיר אנשים לחיים שלהם, לקחת אחריות וליצור את החיים שהם רוצים. מהמם, איזה כיף. אז אני אמשיך קצת אולי תרחיב לנו קצת על איך התחלת את המסע שלך. המסע שלי התחיל, אני חושב, בצורה די כמו שהרבה אנשים מתחילים, יש איזושהי הסללה קלאסית שאני חושב שכולנו נמצאים בה, של תלמד מקצוע טוב, כדי שתוכל להגיע לעבודה טובה ובטוחה, נכון, שתוכל לקחת אותך עד לפנסיה, ובדרך כמובן שאתה צריך להכיר מישהו וחתונה וילדים ובית ומשכנתה וכל הדבר הזה. והייתי על המסלול הזה הרבה מאוד שנים, וצעדתי בו בהצלחה. תואר ראשון בהנדסה, תואר שני במנהל עסקים, קריירה באינטל, תפקידי בהתחלה התחלתי כמהנדס שרק סיים את האוניברסיטה, ואחרי בערך 3 שנים כבר התחלתי תפקידים ניהוליים, ובסוף אחרי 9 שנים כבר ניהלתי פעילות בינלאומית של אינטל בכל העולם. אבל אחרי 9 שנים שעשיתי את זה, הבנתי שזה זה בכלל לא מעניין אותי, הנדסה אף פעם לא עניינה אותי, אף פעם לא הייתה לי איזה משיכה לזה. אני הלכתי ללמוד את זה כי ההורים אמרו שזה חשוב, כי 2 האחים הגדולים שלי מהנדסים, והבנתי שאני רוצה משהו אחר, וזה העביר אותי לתהליכים עם עצמי, שבסופם באמת יצאתי לדרך חדשה, דרך עצמאית, ומאז בעצם, כאמור, ב20 שנים האחרונות אני מלווה אנשים בתהליכי שינוי. לאורך הדרך הקמתי ביחד עם חבר, עם שותף, את קוד המנצח, עם אלון אולמן. עשינו את זה ביחד 4 שנים, מכרתי לו אחר כך את חלקי בעסק הזה, והמשכתי הלאה, הקמתי עוד עסקים. באמת תהיה לי עשייה מאוד מגוונת, הייתה לי הוצאת ספרים, והייתי שותף בפלטפורמה למימון המון, והרבה הרבה הרבה דברים שעוד עשיתי חוץ מהעסק האישי שלי. וגם בתוך התהליכים שלי עם עצמי, אז באמת יצא לי עוד הרבה בחיים, עברתי הרבה דברים, יצאתי עם המשפחה לטיול של העולם, חליתי בסרטן, החלמתי, התגרשתי, מצאתי אהבה חדשה, עשיתי המון שינויים בעסק שלי לאורך השנים, אז באמת עשייה מאוד רחבה ומאוד גדולה. מהמם, ממש מרגש. ואיפה, אמרת שהיית מאוד הסללה ומעולם לא אהבת את זה, מה גרם לך באמת להבין מה אתה אוהב, מה אתה לא אוהב? אני חושב שהדבר היחידי שיכול להראות לנו אם משהו אנחנו אוהבים או לא אוהבים, זה ההתנסות שבו. רק מתוך ההתנסות, אוקיי? אני יכול לחשוב שעיסוק כזה או אחר יהיה לי מאוד מתאים ואני מאוד אוהב אותו, עד שאני לא עושה את זה בפועל, אני לא באמת אדע. נכון? זה נותן תמיד דוגמה בהקשר הזה, שבן אדם יכול להסתובב מסביב לבריכה הרבה זמן ולנסות לנחש אם המים יהיו לא נעימים. אז הוא ייקח מדידות, הוא ישאל אנשים, הוא יתייעץ, הוא יעשה תצפיות, הוא יריח את המים, הוא יגשש, עד שהוא לא ידחוף את הרגל למים, הוא לא יודע אם זה נעים או לא נעים לו. נכון? אז זה אותו דבר גם כאן. אז אני הלכתי ללמוד הנדסה, לא כי השאלה אם בא לי או לא בא לי, אם זה טוב לי או לא טוב לי, אם נעים לי או לא נעים לי, בכלל לא הייתה על הפרק, בסדר? היא לא הייתה על הפרק. השאלה שהייתה על הפרק זה מה יקנה לי ביטחון תעסוקתי, כלכלי, ומה יביא אותי בביטחון לפנסיה. זו השאלה שהייתה על הפרק. אני חושב שהשאלה הזאת, אני לא מזלזל בה, אבל אני חושב שהיא לא השאלה הנכונה. מה השתנה, אם אתה יודע להגיד לי, או שאתה אומר, זו הייתה השאלה, באיזשהו שלב כנראה שהשאלה השתנתה. נכון.
אני חושב שזה שילוב של גורמים, אני לא חושב שיש משהו אחד אף פעם, זה לא שאתה קם בוקר אחד ומחליט לעזוב עבודה כמו קריירה כמו באינטל. אני חושב שזה השילוב של איזושהי תחושת מיצוי שהרגשתי בעבודה שלי, למרות שלפני כן מאוד אהבתי, 8 שנים מתוך 9 מאוד אהבתי ומאוד נהניתי ממה שעשיתי. ועד פתאום כבר לא. זו הייתה תחושת מיצוי, זה יחד עם זה בשילוב שהחברה עצמה נהייתה, שזה השפיע על המיצוי, נהייתה מאוד בירוקרטית ומאוד מסורבלת. וכמנהל צעיר היה לי המון חופש פעולה, ופתאום כמנהל בכיר, חופש הפעולה זה צומצם, למרות שזה אמור להיות הפוך, אבל זה לא, זה קשור כי החברה עברה המון שינויים, ונהייתה מאוד ריכוזית ומאוד, ומלאה פתאום בהמון נהלים והמון בירוקרטיה, זה לא האינטל שהצטרפתי אליה אי שם ב-97, כשהייתה אינטל אחרת כבר. אני אומר את זה בצער. ובשילוב של באמת שנפתח לי הראש לכל מיני כיוונים חדשים, זה התחיל אצלי עם הספר אבא עשיר אבא אני שקראתי, ופתאום פתח לי את החשיבה, ופתאום מהמקום הכלכלי הבנתי שלא משנה כמה אני אהיה טוב באינטל, זה לא באמת יביא אותי למטרות או היעדים הכלכליים שלי. ומתוך הסדק הזה שנפתח, היה אגב עוד אירוע חשוב, זה שמתישהו אחרי איזה 8 שנים, ביקשו שאני אטוס לחו"ל לארצות הברית, להחליף שם איזשהו מנהל שיצא לחופשה ל3 חודשים. בהתחלה רצו שאני אסע לבד, לא הייתי מוכן לזה, בסוף נסעתי עם המשפחה לתקופה הזאת. ושם פתאום שעבדתי עם האמריקאים וחייתי את הסגנון חיים האמריקאי, פתאום אמרתי, וואי, אנחנו בטירוף פה בארץ. אנחנו עובדים פה מהבוקר עד הלילה, הם באים ב8 בבוקר, ב5 העיפרון נופל, את הלפטופים נועלים במשרד במגירה, והם לא לוקחים את העבודה הבית, יש להם חיים. כאילו, ביום שישי, ב2 בצהריים כבר דוהרים על האוטוסטרדות לרקריאיישן שלהם ולטיולים ולכל הזה, ואתה יודע, זה כאילו שתגיד שביום חמישי ב2 בצהריים אנחנו כבר לא במשרד, זה לא קורה פה בארץ, נכון? מה זה ריקריאיישן? רקריאיישן זה בילוי. בילוי, אוקיי, כאילו, הם הולכים לעשות הייקינג וטיולים, ואתה רואה את הקייקים על הגג, ואת הטריילרים שנגררים, ואת הקרוונים שנגררים. יש להם תרבות פנאי מאוד מאוד מפותחת. בארץ זה מאוד מאוד שונה, וזה כאילו ככה גרם לי לחשוב, רגע, אז למה אני עובד כל כך קשה ועוד בשביל מישהו אחר, וזה יצר כל מיני סדקים שהובילו אותי, אחר כך להתחיל לחפש, בעיקר פתח שאלות, יצאתי לחפש את התשובות. קורסים, סדנאות, תהליכים שעברתי וכאלה. אוקיי. ובעצם, אז התחלת להרגיש, אני חוזר למה שאמרת, התחלת להרגיש 8 שנים מתוך 9 נהנית, כן. אז לא שתפלת שם, היה לך טוב, היה לך כיף, פתאום היה איזשהו מיצוי כן. שגרם לך להגיד, רגע, מה אני רוצה ואיך אני עושה, ואז מה היו הצעדים שעשית מהרגע שוב, שהרגשת את כאמור, התחלתי ללכת לסדנאות, התחלתי לפגוש אנשים, התחלתי לעבור תהליכים עם עצמי, עד שהגעתי לאיזושהי נקודה שהבנתי שאני יכול לעשות את הצעד ולעזוב, ולקח משהו כמו איזה 1.5 שהתבשלתי עם הדבר הזה, ואז יצאתי בעצם לדרך חדשה, שהכיוון היה באמת לאמן, ללוות אנשים בתהליכי שינוי, ומשם זה בעצם מתפתח, כאילו, לא, אתה שואל אותי, זה היה כבר לפני מעל 19 שנים, האם יכולתי לראות את כל הדרך שאני אעשה ולאן שאני אגיע? התשובה היא בוודאות לא. וזה אולי שיעור חשוב, כי אנחנו לא נוכל לראות את כל הדרך, אנחנו לא יכולים גם לדעת לאן זה יכול להתפתח, עד שלא נתחיל לצעוד בדרך הזאת. מהמם. ואני אשאל אותך בתור, עוד פעם, מי שקצת חבר ומכיר אותך, מה לדעתך גרם לך להצליח, אם אני אסתכל על זה בתור? מן הסתם יש הרבה גורמים, זה לא איזשהו דבר אחד. אני חושב שהייתה לי מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה ואמביציה מאוד מאוד גבוהה להצליח. אני חושב שאני לא פחדתי לקחת סיכונים מסוימים. ניתן סתם דוגמה, אני די בשנה הראשונה אחרי שעזבתי את אינטל, ראיתי הזדמנות לנסוע ללמוד מאדם בשם בוב פרוקטור, אני מכיר אותו מהסרט והספר הסוד, ולעבור איזושהי תוכנית הכשרה שלו, זה עלה 100,000 שקל. שזה היה פחות או יותר הפיצויים שקיבלתי מאינטל, ששמתי בצד כדי, מה שנקרא, בעצם שיעזרו לי לעבור את התקופה הראשונה עד שאני מפתח הכנסה, ואני פשוט העברתי את כל הסכום הזה אליו. זה היה סיכון מאוד מאוד גדול מבחינתי באותה נקודה. אז זה דוגמה, אוקיי? אז אני אחזיר אותך עוד פעם רגע שאלה אחורה. אמרת שהייתה לך מוטיבציה מאוד גדולה, ולא פחדת גם לקחת סיכונים. מה לדעתך עזר לך למוטיבציה ולפחות פחד? בדרך כלל יש לנו 2 גורמים מוטיבציוניים שמניעים אותנו, אוקיי? זה להימנע מכאב
וזה לצעוד לעבר תשוקה, ואני חושב ששניהם פעלו באותה צורה. אני חושב באינטל כבר די כאב לי כשהייתי שם, הרגשתי מאוד מתוסכל ומאוד מבוזבז ולא ממומש. וגם הייתה לי תשוקה, היו לי יעדים משמעותיים, והיו לי חלומות שרציתי לממש ולהגשים. אני חושב ששניהם נתנו לי את המוטיבציה הזאת. נעזרתי בהרבה אנשים לאורך הדרך, כל הזמן נעזר באנשים, כל הזמן לוקח ליווי או טיפול או ייעוץ או משהו כזה עד היום, כי אתמול הייתי אצל המטפלת שלי. כאילו באמת, אני כל הזמן בתהליכי ליווי כאלה. זה גם כן משהו, וזה השקעה. זה השקעה של כסף, זמן, אנרגיה, משאבים. סביבה שיצרתי לי, אוקיי, סביבה של אנשים דומים לי, לא שכירים שהיו כמוני, אלא אנשים שהם יזמים והם עצמאים והם בעלי מוטיבציה ורצון ואמביציה ואתה יודע, רצון להתקדם. מאוד מאוד חשוב הקבוצת ייחוס הזאת של נמצאים בה. אז אני חושב עוד דבר שמאוד מאפיין אותי זה ההתמדה שלי. אוקיי, אני בערך מ-2006 כותב פוסטים, מיילים, ניוזלטרים בצורה שוטפת על בסיס כמה פעמים בשבוע, אוקיי, לפעמים יומיומי אפילו. נגיד השבוע אני ממש כתבתי על בסיס יומיומי כל פעם משהו. אני מוציא אחת לשבוע פודקאסט כבר 5 שנים, בעדיקות כל שבוע יום ראשון עולה פרק פודקאסט. אז אני מאוד מתמיד, אוקיי? אני מאוד מחויב ומאוד מתמיד, ואני חושב שזה מאוד מאפיין, כי הרבה אנשים הם לא ממשיכים, כאילו, הם עוצרים מוקדם מדי, הם מפסיקים מוקדם מדי. שאלה הבאה שלי בעקבות לזה, מה לדעתך עוזר להתמדה? מה יש לרן שהוא... כל זה שאמרתי, אתה צריך איזושהי אמביציה ומוטיבציה ואיזשהו משהו שאתה שואף אליו. אוקיי, זה חייב, כאילו, אחרת לא יהיה לי את הדרייב למה שאני עושה. לא יהיה לי את הדרייב. ואם זה בסדר לשאול, מה היו הדברים שאתה שאפת אליהם, שנתנו, שעוררו בך את... בהתחלה כשיצאתי לדרך, אז דרך עצמאית, אז היה יעדים כלכליים בעיקר. איזשהו שלב, שכבר הגעתי ליעדים כלכליים כאלה ואחרים, ראיתי שזה לא... זה נחמד, אבל זה לא עושה איזה הבדל דרמטי בתחושה שלי. בסוף אנחנו רוצים להרגיש משהו, וזה לא עושה הרבה. אני היום בראייה לאחור, אני מבין שאחד המוטיבציות העמוקות שלי זה היה החופש. כל מה שהוביל אותי בהחלטות המשמעותיות שלי זה היה חופש. אם זה לעזוב את אינטל זה חופש, אם זה למכור לאלון את החלק שלי בקודם לצאת, ולצאת זה היה מתוך חופש. אם זה אחר כך גירושים, או כזה, אם זה לצאת עם המשפחה לטיול בעולם. חופש היה תמיד אחד הערכים המאוד משמעותיים לי שהובילו אותי בדבר הזה. וחופש עבורך זה שלך יש בחירה, זכות מלאה, ואף אחד לא אומר לך מה לעשות. היום אני מבין חופש בצורה מאוד מאוד שונה ממה שהבנתי אז. אז חשבתי שאם יהיה לי מספיק כסף או הרבה כסף, אז אני אהיה בחופש כלכלי וזה ייתן לי חופש. זה בולשיט. היה לי הרבה כסף בחשבון בנק, היה לי כלום בחשבון בנק. either way לא הרגשתי יותר או פחות חופשי בתחושה. וזה לא רק אצלי, אני מכיר הרבה אנשים שיש להם הרבה מאוד כסף והם לא חיים בחופש, בתחושה שלהם, חוויית החיים שלהם היא לא של חופש, למרות ששוב, עובדתית, כלכלית, הם וניניהם מסודרים. זה לא קשור לכסף. זה לא קשור לשום דבר חיצוני בסוף. אוקיי? זה כל משהו פנימי אצלנו. היום איך שאני מבין חופש, זה בעצם להיות אותנטי, קודם כל עם עצמי, כלומר, להיות אני אמיתי, לא הדמות החיצונית שאני מציג, לא הפרסונה, לא מה שאחרים חושבים שאני צריך להיות, או שאני חושב שאחרים חושבים שאני צריך להיות, אלא להיות באמת אמיתי, מחובר לעצמי ולבטא את עצמי בצורה הזאת, זה להיות בחופש בעיניי. ומה שאמרתי עכשיו הוא מאוד קשה. הוא מאוד קשה, בסדר? מאוד קשה להיות אנחנו בעולם שכל מה שהוא מנסה לעשות זה להפוך אותנו להיות למישהו אחר. זה מאוד קשה. מהמם. אז אם כבר דיברנו באמת גם על קושי, אז מה היו האתגרים הכי משמעותיים שהיו לך במהלך בלי סוף, בלי סוף. היו ועודם, זאת אומרת, תמיד יש אתגרים. בכל זאת צריך לבחור, לא יודע, 5 הכי גדולים שלך, שאתה זוכר בתור נקודות. קודם כל היו התמודדויות כלכליות לא פשוטות לאורך השנים, תמיד בצורות כאלה ואחרות. היו התמודדויות רגשיות, שזה לא פחות חשוב, לא פחות מורכב, סליחה. אם זה להתמודד עם כישלונות, אם זה להתמודד עם אכזבות, מכל מיני דברים שקרו או לא קרו. עם משברים כמובן, עם בגידות של שותפים או של עובדים או כל מיני תהליכים כאלה, זה לא חסרים דברים כאלה. עם מתח, עם עומס, עם סטרס, יש כל הזמן אתגרים.
עם מלחמות בלי סוף, עם מבצעים, עם קורונה, עם, אתה יודע, עם זה שאתה עושה תוכניות וברגע אחד פתאום משתנות לך, כן? כל מיני דברים כאלה. עד היום אגב, כן, כאילו, עד היום, התחלתי לעשות איזשהו וובינר גדול וזה, וערב, 3 ערבים קודם התחיל המבצע עם איראן, הוריד את זה בכלל מהשולחן, אתה יודע. לא משנה שאני התכוננתי לדבר הזה חודש קודם, נכון? זה לא מעניין אף אחד. וזה קורה כל הזמן, זה חלק מהמציאות. אני פשוט למדתי לקבל שזה חלק מהמציאות. בהתחלה זה מאוד מטלטל, זה מאוד מבאס, זה מאוד מפרק כשדברים כאלה קורים. היום אני יותר בשלוות נפש כשהם קורים. כאילו, מה אני, אוקיי, יש כוחות חזקים מאיתנו שקורים מסביב. צריך פשוט ללמוד אני חושב שהיכולות החשובות שפיתחתי לאורך השנים האלה זה איזושהי עמידות או רזיליאנס, איזשהו חוסן פנימי מאוד מאוד משמעותי, יכולת הכלה של תנאי חוסר ודאות ואי ידיעה מאוד מאוד משמעותיים, זה ממש כמו איזשהו שריר שאפשר לאמן אותו, שאני חושב שזה דבר שמאוד מאוד עוזר ועזר. סביבה שתומכת, מאוד חשוב גם כן הדבר, דיברנו על זה קודם. ולדעת עוד דבר חשוב, לדעת שהתוצאות שלי לא מגדירות את מי שאני. שזה משהו שהוא, לא יודע כמה אנשים יבינו את העומק של מה שאמרתי, אבל הרבה פעמים אנחנו מגדירים את עצמנו לפי התוצאות שלנו. השגתי את היעד, אני בהיי, לא השגתי את היעד, אני על הפנים, נכון? והיום אני מבין שהיעדים שלי זה לא אני, התוצאות שלי זה לא אני. זאת אומרת, אפשר לעשות רגע את הניתוק הזה. יש את היעדים, הם מגיע להם, לא מגיע להם, מה שזה לא יהיה, אבל אני יודע מה אני יודע מה אני שווה. וזה קשור הרבה להיבטים של אהבה עצמית וקבלה עצמית, ואתה יודע, זה יותר בעולמות האלה. ומה עזר לך באמת להגיע לאהבה עצמית, קבלה עצמית, שלוות נפש, מעבר לסביבה המנצחת ולחוויות הנצברות פעם לפעם? המשברים הכי משמעותיים שהייתי צריך להתמודד איתם. זה מה שעבר לי לגמרי במקום הזה. כל פעם שעברתי איזשהו משבר משמעותי, זה הפך אותי לאדם טוב יותר, חזק יותר, מיומן יותר, עמיד יותר. יש איזה משבר שהיית רוצה לתת כדוגמה? משברים כלכליים משמעותיים, היו לי משבר בריאותי משמעותי, אני חליתי בסרטן, גירושים, היו הרבה, לא חסרים. ומכל משבר כזה אתה אומר שצמחת להיות הרבה יותר. כן. שבאותה מידה יכלת להיות מרוסק לחלוטין. וזו הנקודה בדיוק שיש לנו בבחירה. אוקיי? זו הנקודה שיש לנו בבחירה. כי אני יכול לבוא ולהסתכל על איזשהו אתגר כזה, להגיד, קרה לי, בסדר? קרה לי. נגיד סתם, בצוק איתן, לפני 11 שנים, חוויתי משבר כלכלי מאוד מאוד גדול. אני יכול להגיד, קרה, אוקיי? אני יכול לבוא ולהגיד, או הסרטן, כן? אני יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, קרה. מה אני יכול ללמוד מהשיעור הזה? איזה שיעור נדרש ממני? איזה שינוי נדרש ממני? במה אני נדרש להשתנות כרגע? זה שאלות ששאלתי את עצמי, למשל, אחרי שהחלמתי מהסרטן. למה פגשתי את זה? למה משכתי לעצמי? או למה יצרתי לעצמי חוויית חיים כזאת? ומה אני יכול ללמוד מזה? או מה אני נקרא לעשות כאן? אני ממש מסתכל על הדברים האלה כמו איזשהו איתות של הנשמה שאומרת לי, אתה לא בכיוון, אז מה הכיוון שאני צריך ללכת אליו? וכשמוכנים לחזור... זה מגיע מאיזשהו קול פנימי כזה שצץ לך בעקבות המשברים? כן, זה משהו בתוכי שמאמין שמשבר הוא... אתה יודע, בדיוק, יש את כל הקלישאות, משבר הוא הזדמנות בתחפושת וכולי. יש אמת בקלישאות האלה. יש אמת בקלישאות האלה. כן, יש שאומרים, הקלישה שאני מכיר זה שאומרים השינוי הרבה פעמים נוסע 90% ממשבר ו10% מהזדמנות. גם הפודקאסט הזה למשל, שמשיחה יוצא אור, על שם אבא שלי שנוצר גם הוא אחרי בחששות פתאום, באמת, כמו שאמרת, לטבול את הרגליים בתוך המים. לגמרי. זה בדיוק גם בין היתר, ובא לי אולי גם קצת לקשר את זה לפודקאסט, האם חשבתי אולי על בוג פרוקטור, על איזשהו שיחה שיצא ממנה איזשהו אור או משהו כזה ספציפי. היו הרבה, גם הייתי מקשיב לו הרבה וגם עכשיו שמעתי אותו לא מעט, והיו הרבה וובינרים אחר כך שהיו הרבה שיחות, גם היה לי רעיון איתו. יש איזושהי שיחה שאני מאוד זוכר, זה היה שיחה אישית, זה היה בעצם, כשהייתי בהכשרה שלו, אז כשנסעתי לשם, כתבתי באחד הניוזלטרים שלי שאני עומד לנסוע ולפגוש אותו, ואז קיבלתי פנייה מאיזשהו ירחון ניהולי, אני לא יודע אם הוא מתקיים, היה ירחון ניהולי שנקרא סטטוס. זה בהתחלה שהוא ב-2007 כזה, כן? ואמרו לי, אם אתה נפגש איתו, בוא תנסה לעשות איתו רעיון ולפרסם את זה במגזין. באמת, שאלתי אותו והסכים, וישבנו בסוויטה שלו שם, במלון שהיינו בו, והיה לנו שיחה ארוכה.
מרגש, ממש. כן, היה ממש מאוד מרגש, ואז ממש בסוף השיחה כבר הוא אמר משהו כמו, הוא התחיל לדבר על ישראל, וכמה הוא מעריך את האנשים שיש כאן, ואת העם הזה וכולי, ויצא לו להיות בישראל כמה וכמה פעמים. הוא אמר, אבל יש דבר אחד שאתם, ואני חושב שמה שהוא אמר אז זה רלוונטי היום, ביג טיים. הוא אמר, יש דבר אחד שאני חושב שאתם כישראלים צריכים, כעם צריכים לשנות, וזה את התפיסה הנרדפת שלכם. אתם כבר לא בשואה, אוקיי? כאילו, אתם כבר לא בשעה, וכאילו אתם צריכים להתקדם מעבר לתפיסת הנרדפות שלכם כעם. ומי שהייתה אז אשתי, גושתי היום, היא שאלה אותו, מה שאתה אומר כאן זה שינוי תפיסתי מאוד מאוד גדול. עכשיו, אני מבינה איך אפשר לעשות שינוי תפיסתי לבן אדם, אבל איך אתה עושה שינוי תפיסתי לעם? ואז הוא אמר לה את המשפט, one person at a time, אדם אחד בכל פעם. וזה משהו כזה אתה יודע, קליקט, משהו, ואני חושב שזה מאוד מאוד נכון, כי אתה לא משנה תפיסה של עם, אתה משנה תפיסה של אנשים, ושנה תפיסה של אנשים, אתה עובר בן אדם, וזה משהו שלגמרי לקחתי איתי מאז. וזה עוזר לי, כי אתה יודע, אני מייצר המון תוכן, אני כותב, אני מקליט, אני כותב ספרים, אני מדריכים, וידאוים, קורסים, הכל, תוכניות, מלא דברים. ונורא קל ליפול למקום הזה שאני מעלה איזשהו תוכן, ואז אני רואה כמה לייקים היו לי, או כמה שרים קיבלתי, או כמה הערות, אתה יודע, ולפי זה אני כאילו מגדיר את הערך. ובהתחלה כמובן שזה כזה, היום אני לא אגיד לך שאני לא מסתכל על מספרים, אני מסתכל, אבל היום אני מבין שאחד, יש אנשים שנחשפים לתכנים ואתה לא רואה אותם. הם לא יעשו לייק, הם לא יכתבו הערה, אתה לא תפגוש אותם כנראה מעולם, אוקיי? אבל משהו כן ישתנה אצלם. זאת אומרת, מה שאני רוצה להגיד שאתה אף פעם לא יכול לדעת מה ההדהוד שלך, האמיתי. לפני פעם כן מקבל את זה בכל מיני כאלה, סתם, כמו שאנחנו הכרנו לראשונה, ואתה אומר לי, אני שומע אותך כבר מלא זמן, וזה הוביל אותי לכאן ולכאן, ועשיתי כך וכך. או כל מיני כאלה, אתה יודע, הערות, או פתאום כן מישהו שולח תגובה שאומר לי, אני כבר 10 שנים מאזין לך, או קורא אותך, או קראתי את הספר שלך, וזה שינה לי את החיים. אני אף פעם לא יודע את הדברים האלה. אבל אני יודע ש-one person at a time, אני יודע שבסוף תמיד זה פוגש איזשהו לב של מישהו. מהמם ממש, מהמם, בטח גם בפן האישי, בתור מי שעשה לך אני חושב שזה... כאילו, לכל הספרים, נכון. לגמרי. אז הזכרת את זה גם מקודם, אבל השאלה הבאה שקופצתי לשאול עליה זה, מה הם בהקשר הזה הערכים שמובילים אותך גם כשאף אחד לא רואה? אני אענה לפי היום, בסדר? כי זה השתנה מן הסתם לאורך השנים. אני חושב שהיום הערך המוביל בעיניי זה אהבה. אני חושב כשאני מחובר בעצמי למקום הזה של האהבה, אז מה שאני עושה עובד טוב. אוקיי? זה לא משנה, זה יכול להיות פוסט, זה יכול להיות שיחה, זה יכול להיות פרק פודקאסט, יכול להיות סטורי, whatever. בסדר? כשאני מחובר למקום הזה, אז אני יודע שהדבר הזה עובד ומהדהד ונוגע באנשים. האם תמיד אפשר, או תמיד אני מצליח להיות שם? לא. ברור שלא. כי יש חיים, אתה יודע. כן, אתה קם בבוקר, וכמו אתמול, אתה שומע ש5 חיילים נפלו, זה קשה. אז איך כאילו אתה, לפעמים צריך כן להמשיך ולעבוד, כי החיים חזקים מהכל. אז לא תמיד אפשר לשמור על התדר הזה, על הווייב הזה. אבל אני משתדל להזכיר לעצמי את זה. אני חושב שזה משהו אחד. ואני חושב שהדבר השני שמאוד התחדד לי בשנים האחרונות, כערך מוביל, זה המקום הזה של האותנטיות. זאת אומרת, להיות אמיתי, קודם כל עם עצמי. לא לשקר לעצמי, בסדר? וזה משהו שאני חושב שבעולמות שאני נמצא בהם, זה משהו שהוא נדרש היום יותר. יש היום לצערי, וכתבתי על זה גם לפני 3 שנים, כתבתי גילוי דעת מאוד מאוד ארוך על הדבר הזה, שנקרא הצד האפל של עולם ההתפתחות האישית. זה מסמך מאוד ארוך של 28 עמודים, שאני שם פורס את כל הכשלים שאני רואה בעולם ההתפתחות האישית, שרובם ככולם גם אני חטאתי בהם, ויש היום הרבה פייק בעולמות האלה. יש הרבה זיוף, ועם הכלים היום שעומדים לרשותנו, מ-AI וכל הרשתות החברתיות, ואתה יודע, פודקאסטים שזה נורא קל, ויוטיוב שנורא קל, כל אחד יכול היום לשדר לעולם, לא צריך טובות מאף אחד, ולהפוך להיות תחנת ידע והפצת מידע מאוד מאוד עוצמתית, אבל יחד עם הדבר הזה, מה שנקרא, אני חושב שזה ספיידרמן אומר, with great power comes great responsibility, נכון? אנקל בן,
אז צריך לעשות את הדברים האלה באחריות, ויש המון פייק, ויש המון הבטחות שווא, ויש המון הייפ, בסדר? בואו ל3 שעות שישנו את חייך, נו באמת, שום 3 שעות לא ישנו את החיים של אף אחד. בסדר? בואו, כאילו, בואו, כאילו. הבעיה שאנשים מחפשים את הגלולות קסם האלה. אנשים מחפשים, כולנו. ולכן הם גם באים וזה תופס את הדברים האלה. לא סתם אנשים עושים את זה, כי זה עובד. בסדר? זה עובד על הפסיכולוגיה שלנו, אנשים מחפשים את ה... זה עובד להביא אותם, זה לא עובד לתת להם את מה שהם באמת לא, רוצים. ברור, כי באף אחד לא משנה את החיים שלו ב3 שעות, נו. אבל אתה יכול ב3 שעות לקבל איזשהו רעיון, אתה יכול להבין הבנה או תובנה, כן. לקבל השראה, מוטיבציה, בטח. לשנות את החיים זה תהליך שלוקח את הזמן שלו, והוא בדרך כלל כרוך בהרבה יותר דם, יזע ודמעות מאשר לשבת ולהקשיב באופן פסיבי להרצאה. אוקיי? זה דורש שאני אעשה שינויים, ולא שהמרצה, טוב ככל שיהיה על הבמה, ייתן את כל המילים הנכונות באתוס הכי מרשים, זה לא באמת יעשה את ההבדל אם אני לא אעשה את העבודה. ואיזה עצה היית נותן למאזינים, או באופן כללי לכאלה ששומעים, כדי לעשות את ההפרדה הזו בין למי כן אפשר, במי, אתה שומע מה בעיניך, מה מחבר אותך ומה אז מוצא. אחד, אני חושב שבאמת, כאילו, מקומות שאתם שומעים בהם הבטחות הייפ כאלה, זה איזשהו דגל אדום בעיניי, בסדר? 3 שעות שישנו את חייך, הנוסחה שתביא לכם מיליונים, אוקיי? שבוע עבודה של 4 שעות בשבוע, כן? כל הדברים האלה זה הייפ, אוקיי? זה לא אמת. האמת היא ששינוי הוא אתגר, והוא קשה, והוא כואב בהרבה מקרים, והוא לא פשוט, והוא לא תמיד מצליח, והוא דורש התמדה, והוא דורש סבלנות, והוא דורש הרבה עבודה, גם עבודה קשה. צר לי אם אני מבאס פה מישהו, אבל זו האמת. והוא עדיין שווה כל רגע, אוקיי? מאשר להישאר תקוע במקום, אוקיי? זאת אומרת, אני חושב שזה תמיד עדיף. אז זה משהו אחד שהייתי ככה, שהייתי זה, נמנע ממנו. דבר שני, זה מי הבן אדם שאתה לומד ממנו, מי הוא בעצמו, מה הוא עבר, מה הוא עשה, מה הקבלות האמיתיות שלו, לא, אתה יודע, הייפ שיש מסביב, ולא כמה הוא כריזמטי באינסטגרם. סתם אתן לך דוגמה, בסדר? ראיתי לאחרונה מישהו, בחור בן 25, חמוד ממש, בסדר, שמפרסם שהוא עושה, הוא לומד ליווי זוגי, או טיפול זוגי, משהו כזה, והוא עכשיו עושה סדנה לזוגות. ילד בן 25, שלא יחזיק זוגיות רצינית מימיו, לא יכול ללמד מישהו על זוגיות שום דבר. בוא, בסדר? הוא לא יכול. לא כי הוא לא מוכשר, כי אין לו את הניסיון הזה. אתה מבין? ויש מלא כאלה. יש מלא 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 כאלה. אז אני מציע קצת לעוסקים בתחום קצת צניעות וענווה, ולעשות את הדרך בעצמם, קודם כל. כלומר, אתה בעצם למעשה אומר שאתה מאמין, אתה היית הולך למישהו, רק אחרי שאתה יודע שהוא הלך בדרך בעצמו, כלומר, לא מישהו שמוכר לך דרך. לא, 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 לא. מישהו שבאמת עשה את הדרך בעצמו. מישהו שעבר את הדברים. אתה יודע, אני, סתם, זו תופעה. לאורך השנים תמיד הם מגיעים אליי אנשים אחרי איזשהו שינוי משמעותי שעשיתי. למשל, עזבתי את אינטל, עזבתי את הפוזיציה מסחריר לעצמאי, אז הגיעו אליי, עד היום מגיעים אליי, הרבה מאוד אנשים שרוצים לעשות את השינוי הזה, בסדר? לאחרונה, אני שם לב, בשנתיים האחרונות מגיעים אליי המון אנשים שרוצים להתגרש. אוקיי? התגרשתי לפני 5 שנים, ואני פוגש המון אנשים שרוצים לעשות את הדבר הזה, היום מגיעים אליי. או בשנים האחרונות נכנסתי מאוד עמוק לעולמות המיניות וכולי, אז פתאום אנשים, אתה יודע, באים ומתחילים לדבר איתי גם על הדבר הזה. אז אני חושב הם מרגישים שכנראה יש לי מה לתת להם בעולמות האלה. לא כי קראתי ספר על זה או למדתי שיטה על זה, אלא כי הלכתי את הדרך הזאת. ומהמסע שלך, כל החיים, ועדיין, השינוי הזה גם שעברת במקום שיצאת. אז מה תוכל לספר לנו שלמדת על מערכות יחסים, על הקשבה ועל חיבור אנושי מהדרך שלך? אחד הדברים שמאוד מאוד העמקתי ב5+ השנים האחרונות זה אינטימיות. שאינטימיות, בדרך כלל אנחנו מקשרים אותה למילה מיניות. אז יש אינטימיות במיניות, כמובן, אבל אינטימיות היא הרבה יותר רחבה רק ממיניות. מתחילה באינטימיות שלי מול עצמי. אוקיי, מה זה אומר? זה אומר להיות אמיתי ואותנטי וכנה עם עצמי. ואנחנו לא תמיד ככה. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים מספרים על עצמנו שקרים, או מייפים את המציאות, או מפחדים לפגוש את המציאות בעיניים. אז אנחנו לא באמת אינטימיים ואותנטיים עם עצמנו. ואז יש כמובן אינטימיות בין אנשים, לא רק בני זוג, בין חברים, משפחה, ילדים, הורים, ואז יש גם את האינטימיות המינית.
אז אני חושב שבהקשר הזה אינטימיות זה בעצם היכולת שלי לבטא או להביע פגיעות בתקשורת שלי עם בן אדם. ואפילו תחשוב רגע על השיחה שהייתה בינינו, אני חושב שיש פה אינטימיות, אוקיי? ויכולתי לבוא לכאן והייתי אומר לך, וואי, הכל מצוין, וכל מה שעשיתי הצלחתי, לא הייתה אינטימיות. אתה יודע למה לא הייתה אינטימיות? אתה לא היית חושפני, כי לא היית כן ולא היית... כי זה לא אמת. בדיוק. אוקיי? עכשיו, אין אף אחד בעולם, מוצלח ככל שיהיה, שלא עבר משברים ואתגרים וקשיים, ואני אגיד יותר מזה, אין אף אחד בעולם מוצלח ככל שיהיה, שברגע זה ממש לא חווה אתגרים וקשיים, בסדר? אין דבר כזה. אין דבר כזה. ולהסתיר את זה ולייפות את זה, זה יוצר שקר, בסדר? או לא אמת, אוקיי? ואז זה לא ייצור אינטימיות. אז אני חושב שבאמת היכולת להביא להיות במקום הפגיע הזה. זה יוצר עומק של קשר ועומק של חיבור, וזה משהו שאני חושב שהוא מאוד משמעותי, והיום בחיים שלי אני אמעיט מאוד להיות בסביבה של אנשים שאני לא יכול ליצור איתם את השיח האינטימי הקרוב הזה. אוקיי? זאת אומרת, אם יש אנשים שכל מה שאני יכול לדבר איתם זה מה קרה אתמול, מה קורה בפוליטיקה, זה לא מעניין. כאילו, אותי מעניין אנשים שאני יכול לבוא ולשים את הלב השוטט שלי פה על השולחן ולדבר עליו, אוקיי? מחר בערב שלי פה מפגש חברים, שזה מפגש לב. אוקיי? מפגש לב, ככה אני מגדיר אותם. זה אנשים שבאים ופותחים את הלב ושמים, זה אנשים שלאו דווקא מכירים אחד את השני, ממש לא. אני אוסף אותם מכל מיני מעגלים, והתנאי זה שבאמת, זה באים לפתוח את הלב, ולא, סתם, אחד החוקים שיש זה שאסור לבן אדם לדבר על העיסוק שלו. אוקיי? כי אני לא רוצה שהשיחות ילכו לשם. אוקיי? אמרת מקודם, לא זוכר מה אמרת, אינטימיות או אותנטיות מול עצמך. כן. איך אתה יודע להגיד מה האמת ומה השקר פה? שאלה טובה, לא תמיד אפשר לדעת לבד. לא תמיד. אני יכול להגיד לך שאני, אחרי שחליתי בסרטן, נכנסתי לתהליך עמוק מאוד של טיפול, ושם באמת פגשתי הרבה מאוד שקרים שסיפרתי לעצמי לאורך השנים, ולבד לא יכולתי לראות אותם. והייתי צריך מישהו, במקרה הזה מישהי חיצונית, שתשקף לי, ותשאל אותי שאלות קשות ומאתגרות, שלבד כנראה לא הייתי מעז לשאול את עצמי, או לא הייתי אפילו יודע לשאול את עצמי, זה אפילו לא מעז, לא תמיד אנחנו מודעים. הרבה פעמים אנחנו לא מודעים. כי אני לא רואה את הדבשת של עצמי, אני לא רואה את הנקודות שיש לי, את השריטות שיש לי בגב, נכון? אני לא יכול לראות. ולא תמיד אני מסתכל במראה, וגם במראה גם אני עדיין לא צריך לראות את הכל לבד. אז מישהו חיצוני זה משהו שהוא מאוד עוזר לנו לראות את הפגמים ואת הדבשת הזאת. אני מניח שלא רק מישהו חיצוני, אלא היא שאלה אותך שאלה, ויש, אני מניח, שאלות שפשוט דומית היית מדפדף ומעביר הלאה, כי אתה לא מוכן להתמודד איתם, אז... נכון, זה מישהו שגם מוכן להתעקש איתך על זה, לגמרי. אגב, מה שאני משתדל לעשות מאוד עם אנשים שאני מלווה אותם באופן אישי, זה, אני אומר להם, אל תאמינו לאף מילה שלי, אני באמת לא יודע לגביכם כלום. כל מה שאני יודע זה לשאול שאלות, והתשובות הן אצלכם. ואני שואל שאלות את האנשים לא פשוטות, ואני מאמת אותם עם עצמם, עם האמת שלהם, והם בוחנים כל מיני אמיתות שיש להם, ובגדול מה שאני מנסה לעשות עם אנשים זה לקחת את סימני הקריאה המאוד ברורים שיש להם, לכולנו, ולהפוך אותם לסימני שאלה, ולהטיל ספק בכל מיני קביעות או אמונות יסוד שאנחנו מתבססים עליהן. אמן. ונשאל אותך עוד שאלה כזאת גדולה, כל השנים, מהרגע שנולדת כזה, עם כל המסע שלך שעברת בדרך, איזה דברים בחיים אתה מרגיש שאתה הכי גאה בהם, שאתה הכי מרגיש, וואלה, את זה אני רוצה לתת לכל העולם, לעורר השראה הלאה, אני חושב שאחד הדברים שלאחרונה התחלתי יותר ויותר להכיר בהם בעצמי, אוקיי? בעבר אני ממש הייתי מדפדף את זה ואומר, לא, מה זה קשור אליי? אני חושב שזה אומץ. וזה אומץ להשתנות, ואומץ לעשות שינויים, ואומץ לשאול את השאלות המורכבות, ואומץ לפגוש את החלקים הפחות יפים בתוכי, ולהתמודד עם כל מה שהמציאות זורקת עלינו. יש לנו המון מעקפים שאנחנו עושים במקרים כאלה, שאנחנו לא רוצים לפגוש את עצמנו. אז זה מאוד קל, ואני הרבה מאוד שנים עשיתי את זה בהצלחה יתרה, להימנע ולברוח, כן? אני מדבר מניסיון כואב. אבל זה מביא מחלות.
אתה ממש מרגיש שבין היתר זה מה שהביא לך את המחלה? חד משמעית, הייתי מנותק מעצמי. לגמרי. אז באיפשהו אתה אומר, אפילו הסרטן זה אחד המתנות הכי גדולות שקיבלת. אני קורא לזה מתנה באריזה מחורבנת. זה היה למעשה מה שהיית צריך בשביל להתמודד עם השאלות האלה שיגרמו לך... כן. אם לא הייתי פוגש את הסרטן, אז לא חושב שהייתי נכנס לתהליך העמוק שעשיתי אחריו. כן, חד משמעית. ממש מהמם, ממש. ואני אחזיר אותנו רגע למאזינים שלנו, אז טיפ אחד בתחילת הדרך שהיית ממליץ למי שחווה איזשהו קושי, משבר או רצון לאיזשהו שינוי. אני חושב שהנטייה האוטומטית שלנו כבני אדם, ברגע שאנחנו פוגשים איזשהו אתגר, זה לנסות לפתור אותו מיד ולהימנע ממנו, ובעיקר להימנע מהכאב או הפחד שהוא מביא איתו. ההימנעות הזאת היא לא פותרת את הבעיה. אוקיי? אני יכול לדפדף את זה, יכולתי נורא בקלות, אתה יודע, אחרי הסרטן לבוא ולהגיד, קרה לי. בסדר, קרה, החלמתי, בוא נמשיך הלאה. והרבה עושים את זה. אני חושב שזו טעות מאוד מאוד גדולה לעשות את זה. אני חושב שלא לעצור כשמשהו כזה משמעותי קורה, זו טעות מאוד גדולה. ואנחנו קוראים לנו דברים משמעותיים בחיים. אחד פיטרו אותו, השני חס וחלילה איבד מישהו עכשיו במלחמה, השלישי אשתו עזבה אותו, אחד עכשיו נפל טיל על הבית, אוקיי, בסדר? כאילו, shit happens. ולדפדף את זה כקרה לי, ולא רגע לעצור ולשאול, למה זה קרה לי? זה פספוס בעיניי של המקום הזה. ובשאלה הזאת של למה זה קרה לי, יש פוטנציאל בדרך כלל לאיזושהי העמקה, שחלק מהעמקה הזו זה לפגוש את הכאב, ולפגוש את הפחדים, ולפגוש את עצמי. ואם אני נמנע מזה, אז אני פספסתי פה את הדבר הזה. וזה לא קל, זה ממש לא קל. אני חושב שהעבודה הפנימית, העבודה העצמית, זה העבודה הכי קשה שיש. בצד השני שלה היא גם הכי מתגמלת שיש. תעשו את המתמטיקה שלכם. אז אני חושב שיש כאן אולי למצוא איזשהו את האיזון בין היתר בין למה זה קרה לי, לבין לדפדף את זה לגמרי, כי אני יכול להתעסק רק למה לי אני לא פה במקום של חפירות אינסופיות בעצמי, אלא אני במקום של להעמיק ולהבין כל אחד עם עצמו, למה דברים מסוימים, המציאות היא, בוא נגיד, הדרך שלנו, היחידה האפקטיבית לנווט בעולם הזה, זה רק על פי המציאות. המציאות מראה לנו, אוקיי, זה כמו שאתה נוסע בכביש שיש לך תמרורים, אז המציאות זה התמרורים האלה. אם אני מנסה עכשיו ללכת לאיזשהו כיוון, וכל הזמן קושי, מה המציאות באה ואומרת לי? זה פיבוט. בדיוק, זה לא הכיוון, אחי. אתה מנסה בכוח. זה לא הכיוון. תשנה משהו. למשל, אוקיי, או אם פתאום קורה איזשהו משבר, הוא לוקח אותי, הוא קרה מסיבה מסוימת, בוא נבין אותו. אני מאמין שיש סיבה גבוהה לדברים, שוב, זה האמונה שלי, כן? לא חייב לקבל את זה, אבל כשאני מסתכל על זה מהפרספקטיבה הזאת, זה אחד נותן משמעות לדברים. ושתיים, אני חושב שזה באמת לוקח אותי למקומות טובים יותר בחיים. כי אני קשוב, אני באטנשן למה קורה. אתה יכול לתת דוגמה נניח למאזינים שיבינו מה זה אומר לשאול. אתה יכול לשאול למה זה קרה טוב, כי זה, ואז אני ממשיך את היום, לעומת כמה עומק או איזה מין שאלות לשאול כדי להגיע לתובנות האלה. אחד הדברים הראשונים שאני אומר ללקוחות שאני מתחיל לעבוד אותם בתהליך, אני אומר להם שהכל קשור. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו מתחילים עכשיו תהליך של ליווי, ואנחנו נפגשים פעם בכמה זמן, אבל אני אומר להם, אבל הכל קשור. ואם הלכתם ברחוב ונתקלתם באבן, זה קשור. איך זה קשור? למה זה קשור? אני לא יודע. אתן לך דוגמה משבוע שעבר, הגיעה ללקוחה לפגישה, ובדרך הייתה לה שיחה מורכבת עם מישהו מהעבודה שלה. אוקיי? והגיע כזה קצת בעצבים כזה מהשיחה הזאת. עכשיו, לכאורה, השיחה לא קשורה לנושא שאנחנו עובדים עליו. בסדר? כי היא דיברה איתו על משהו אחד. לכאורה זה לא קשור. אבל זה מאוד העסיק אותה, הדבר הזה. היא כן סיפרה על זה. והתחלנו להעמיק רגע בשיחה הזאת, וראינו איך זה ממש קשור לתהליך שהיא עוברת. ובעצם השיחה הזאת, היא תרגרה אותה על משהו שבעומק אצלה יושב, ואותו דבר שיושב שם בעומק, הוא גם קשור לסיבה המרכזית שלשמה היא באה לתהליך הזה מלכתחילה. אוקיי?
אז זה דוגמה לאיך בעצם אם אני מוכן רגע להסתכל על הדברים שהמציאות מביאה לי, ולהעמיק בהם, לא להשתפק בשטחי, במה שאני רואה מעל פני השטח, אלא להעמיק בהם, אז אני יכול לנצל את האירועים האלה כדי באמת לפתור על עצמי דברים במקומות אחרים. מהמם ממש. אני חווה אותך בתור בן אדם מאוד מאוד עמוק, כפי שאמרתי, קראתי את הספרים שלך פעמיים גם. כל אחד מהם, עם כל המשימות, ושלחתי לך את הוידאו תלמיד הזה. מצטיין. מה לדעתך מאפשר לך את העומק הזה, שאולי אנשים מדפדפים או עושים אותו באופן שטחי? ההתנסות האמיתית בחיים. אני יכול לדבר על כמה זה חשוב לאפשר לעצמנו לחוות את הרגשות ולפגוש את הכאב, רק בגלל סיבה אחת. בינזר דנזט, בסדר? לקרוא לזה שזחלתי בתעלות הביוב של הנשמה שלי, תקופה. עד היום, כן, אני מדי פעם יורד לביקור שם. זחלתי בתעלות הביוב של הנשמה, ראיתי את כל השכלה. ראיתי את כל הצדדים, לא את כל, ראיתי את הרבה מהצדדים המכוערים שלי. מן הסתם לא ראיתי את כולם עדיין. ומה שנקרא, נשארתי בחיים לספר. אז אני מכיר את זה על בשרי, אוקיי? זה המקום שאני מדבר ממנו, אוקיי? ואני חושב שאנשים מרגישים את זה. אני חושב שאתה מרגיש את זה. ממש מרגיש את זה, בטח. אוקיי, זאת אומרת, יכול להיות סיסמאות וזה, אבל זה לא היה עובר, זה לא היה נוגע, אנשים, יש לנו יכולת אינטואיטיבית כבני אדם מאוד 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 גבוהה, אנחנו יודעים מתי מישהו זה אמיתי, וזה באמת מגיע מהמקום הזה, ומתי זה סיסמה שמישהו קרא עליה בספר, בסדר? זו הסיבה שאני אומר שילד בן 25, שלא היה בזוגיות רצינית בחייו, לא יכול לעשות סדנה לזוגות, בסדר? סתם מעצבן אותי, אבל אתה מבין. בסדר, ככה. כן. וואו, ערן, איזה כיף, ממש. מעורר השראה. תודה רבה. ואני באמת מאחל למאזינים שלנו גם לשמוע ממך יותר את התכנים שלך, כמו שגם אני חוויתי, ולראות את האותנטיות ואת ההרגשה, ואת להסתכל עליך בעיניים ובלב, ואני ממש הרגשתי פה שהייתי יכול להיות ממש בהקשבה ונעים ולהתבונן פנימה, וזה ממש תחושה כזאת של כל מה שעשית ולאן שהגעת, ווואו וואו וואו, ועדיין אתה מסתכל לי בעיניים ומדבר איתי באותה שפה ובאותה רמה, וזה לא מובן לי מאליו בכלל. שלא התחלתי גם אני לצעוד בדרך הזאת ולראות כן. איך בו פרומפט אומר, כולנו משתינים ומחרבנים מאותו חור, וזה הוא אומר את זה. לא יודע אם זהו, מישהו אמר את זה. כן. משפט טוב. אז לסיום, אני אשמח להפנות אליך אנשים, מאזינים שלי גם שלנו, ואשמח לשמוע מי יהיו לקוחות טובים עבורך, ואיזה דברים אתה עושה כיום. שלום קר שלי. להתעורר, פרק, לא זוכר איזה. אחד הפרקים האחרונים בלהתעורר, כן. אז אני אגיד שלקוחות טובים, בוא מדבר על אנשים טוב, בסדר? אנשים שאני חושב שיהיה להם ערך לעבוד איתי, זה אנשים אמיצים, אוקיי? קודם כל, שמוכנים לפגוש את עצמם, שמוכנים לעבור תהליכים עמוקים, שמוכנים לעשות את הדרך הזאת, שלא מחפשים גלולות קסם או נוסחאות פלא, כי אין כאלה, לא באמת. ואז אפשר באמת לעשות תהליך משמעותי, ואפשר לעשות שינוי משמעותי, ואפשר באמת לשנות את החיים שלנו ולהפוך אותם למשהו הרבה יותר שלם, והרבה יותר, הרבה יותר מאושר, והרבה יותר בחופש, והרבה יותר אותנטי ואמיתי. אבל יש דרך שצריך לעשות, וצריך ללכת בה. זהו, יש לי הרבה דברים שאני עושה, קודם כל, באתר שלי יש ערימות של תוכן בחינם שאפשר ליהנות מהם, כאמור 3 פודקאסטים, 2 ספרים, יש לי ריטריט שנקרא 50 גוונים של חופש, שמיועד לאנשים אמיצים שבאים ומוכנים לחקור חופש, היבטים של חופש בחיים שלהם, אז זה משהו מאוד משמעותי. יחד עם ורד יש לנו סדנאות לזוגות וקלפים, גם משחק קלפים שפיתחנו לזוגות להעמיק את האינטימיות, בקרוב גם נעשה ריטריט לזוגות. לאחרונה ממש, שבוע הבא אני מתחיל ליצור איזשהו סוג מרחב לגברים, אוקיי, לחקור את הגבריות, את ההיבטים השונים ואת הזהות הגברית שלנו, דרך כל מיני, אפשר לקרוא לזה ארכיטיפים של גבריות, ילד מלך מאהב וקוסם, שיש בכולנו כגברים. מה עוד אני עושה? מדי פעם עם קבוצה של חברים אנחנו מוצאים כמו מסעות כאלה של התפתחות בטבע, הולכים ככה באיזשהו מסלול ועוצרים כל פעם לאיזושהי סדנה וכאלה, כל מיני דברים מיוחדים שאני עושה, ומן הסתם יהיו עוד. כן. מהמם, איזה כיף. תודה רבה, ערן. תודה על זה. מקסים. ובהצלחה. תודה לכם שהקשבתם.
ומקווה שיצא לכם גם אור מהשיחה הזו, כמו שגם לי. הרגשתי את הנעים ואת האור בלב פה גם. תודה רבה. אז זה כיף. חברים יקרים, תודה שהייתם איתנו בפרק הזה של משיחה יוצא אור. אם התחברתם למה ששמעתם, אם משהו נגע בכם או עורר מחשבה, אשמח שתשתפו את הפרק עם מישהו שזה יכול לעזור לו. אתם גם מוזמנים לדרג את הפודקאסט באפליקציה שבה אתם מאזינים, זה ממש עוזר לי להגיע לעוד אנשים. ואם אתם מרגישים שיש לכם שאלה, רעיון, או שאתם רוצים לבדוק אם יש דרך שבה אני יכול לעזור, פשוט תכתבו לי, אני באמת כאן. תודה רבה לכם על ההקשבה, ניפגש בפרק הבא.